היי, מה קורה? אני יודעת שזה לא קשור למיינקראפט, אבל רק רציתי להגיד שיש לי תוכים. אוקיי, אז זה קוקובו. קוראים לו קוקו. זה קוקובו. קוקו. קוקו. לה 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 לה. טוב, אוקיי, אז רגע אני אחזור לכם. טוב, אז אני רק אראה לכם. אוקיי. זה הבן, וקוראים לו ענן. וזאתי הבת, היא נראית הבן, אבל קוראים לה קשת בגלל שהיא טבעונית. אוקיי, אז זה קוקו, הצהוב. הירוקה, שמה, זו ביונסה, והקטנה הזו ששם זה ארבלה. טוב, אני יודעת שזה ממש לא קשור. תסתכלו על הנוף, זה יפה. אוקיי. וזה הבית התעלה שלהם. אני יודעת שזה לא קשור למיינקראפט, אבל סתם רציתי להראות לכם. טוב, אני ממש מחכה כבר לשבוע הבא לפרקים של מיינקראפט בעצם. טוב, אז למנתיים, עד שנסתכל עליהם, למרות שהם משעממים רצח. רגע. אוקיי, אז בסרטון, זה היה הסרטון שעבר. אוקיי, למנתיים... וואו. היי. לבינתיים אני אסביר לכם מה הסדרה. אוקיי. אז מה אם... עוד רגע, אני חושב שזה יעבור. ממש כאילו. בסדר? אז סדרה, פשוט תחפשו במיינקראפט. מה במיינקראפט? ביוטיוב, הסרטון של מיינקראפט. ביי. אוקיי, כאן נגמר הסרטון, אני יודעת שהוא משעמם. אוקיי, אז חכו. אוקיי, סוף סוף התוכי שלי הסכים לבוא אליי, הוא מפחד ממצלמות, כי כל הזמן הייתי באה אליו, מצלמת אותו. אוקיי, איזה קוקו, והוא ממש ממש חמוד. אוי, מידה לך. אוקיי. אז בעצם אז מיינקראפט בשבילי זה חיים. אוקיי. אוקיי, אז בסדרה מיינקראפט אנחנו סודות של מיינקראפט, אנחנו נגלה את כל הסודות של מיינקראפט. אולי נמצא את רדסטון, גולד, לאפיס, איירון, אולי דיימונד וסטאקים, כל הדברים האלה. ממש ממש יהיה כיף. אוקיי, אז בסדרה זה גם יהיה בטאבלט, זה גם יהיה בטלפון, וזה גם יהיה בטלוויזיה אפילו יש לי, וגם במחשב. אוקיי, וחוץ מזה אני אראה לכם את כל התוכים שלי. אולי עוד סרטון על חנות שאני אהיה בה, או משהו, או ולוגים של מיינקראפט. אוקיי, אז ביי צ'וק. תודה שהייתי איתכם, או שהייתם איתי. ביי.